שלום כולם, כאן בועז פיילר וג'ורג'יה. עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-14 לאוקטובר 2016. אז ככה, היום הירח עדיין בדגים. בבוקר יש לנו יופי של בוקר עם משולש לוונוס, אבל משעה 11 לפני הצהריים הירח כבר הופך להיות שחור. המשולש לוונוס יכול לעשות את הזמן שלנו להרבה יותר נעים בחברת אנשים, ובכלל הסיפוק שלנו מהחיים גובר. הסיפוק שלנו מאוכל, משתייה, מכל מה שקשור להיותנו בגוף פיזי וחומרי, החיבור שלנו נהיה יותר טוב אל העולם. ולכן זה זמן מועדף להנאה. ב-11 הירח הופך להיות שחור עד 6 בערב, אז הוא נכנס לטלה ומביא איתו הרבה אנרגיה זכרית, ככה מאוד מאוד אקטיבית. אם אנחנו מתכננים משהו ליום 6 בערב, יהיה לנו הרבה אנרגיה ונמרצות. מה שקורה בשמיים הוא לא פחות מעניין. אם השמש שהופכת להיות במולות לאורנוס, זה זמן שאנחנו נחפזים, זה זמן שאנחנו לא חושבים על מה שאנחנו עושים לפני שאנחנו עושים אותו, ואנחנו עלולים להצטער על זה אחר כך. אנחנו הרבה יותר אימפולסיביים ואין לנו סבלנות, אנחנו רוצים כבר להתקדם, להגיע קדימה, לשנות, להתחדש, ואנחנו יכולים להיות מרדניים בזמן הזה בלי באמת שתהיה לנו סיבה מוצדקת, או לא לעשות את זה מספיק חכם, בגלל שאנחנו עושים את זה מהר. אז העניין הוא כן לשנות, העניין הוא כן להתחדש, אבל העניין הוא לעשות את זה בצורה שתהיה חיובית בשבילנו ובשביל אנשים אחרים בחיים שלנו. אז זה יהיה איתנו ככה בימים הקרובים. מלבד זה, מרס נמצא בזוויות יפות לדרקונים, זה נותן לנו כוח לקחת דברים קדימה, זה נותן לנו כוח ליזום, זה נותן לנו כוח להגן על עצמנו במקרים שבהם אנחנו צריכים להגן על עצמנו בחיים. בקיצור, זה מגביר לנו את הויטליות ואת הרצון להתחבר למשהו עם הרגש שלנו ולהאמין בו וללכת איתו קדימה, וזה נהדר. וסרס, הכוכב שאחראי על הטיפוח שלנו, וכיצד אנחנו מטפחים אנשים אחרים או את הסביבה שלנו בחיים שלנו, נכנס לטלה. זה אומר שכל הסיפוק שלנו בדברים האלה והרצון שלנו יכול להיות הרבה יותר מיידי, יהיה קשה לנו לדחות סיפוקים, וגם אנחנו נרצה לקבל הוכחות מיידיות שאנחנו שווים, שאוהבים אותנו, שמטפחים אותנו, שדואגים לנו. ואפשר גם לזה להוסיף טיפה בגרות, זה לא יפריע. אז אני מאחל לנו שתהיה לנו שבת שלום. אני רוצה להודות לכם שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.